אנחנו בדרך אלייך, ניפגש, נראה לכם עוד דברים בהמשך. ביי חבר'ה. זהו, לחדו בשלום בלונדון. אתם לראות עכשיו את הנכד של עדי שמחכה לה. השעה כבר 10 או כמעט עוד מעט 11 בלילה והוא מסרב ללכת לישון. עד שהוא לא יראה אותי. עד שהוא לא יראה את עדי, הוא מסרב ללכת לישון. זה כן. מה המצב? לי, מה קורה? כבר. יו. שמה שלי, מה המצב? וואי, הנכד שלי, הנכד! וואי, מה זה? היי, וואטסאפ גאי. התגעגעת אליי? חיים שלי, תן לי חיבוקי חזק. סבתא, מה כתוב, נועם? מיין קדמה. אז אוסטר. זה הכרטיס, הוא עולה כמה? קונים אותו. קונים, רוכשים אותו כנראה ב-1 פאונד, 2 פאונד, משהו כזה, ואז מטעינים אותו לשבוע או לחודש, משהו כזה, ומשתמשים בתחבורה, אוטובוסים, הכל ככה. אז הנה זה, אני מחזיק אותו ישר, אוסטר. טוב, זה הפארק שקוראים לו המסטד היט. פארק מאוד מאוד יפה, רחב ידיים, יש מה לראות, יש מה לטייל. יצא לנו יום פצצה, ותראו את החברים, כולם מטיילים ביחד. חבר שלי, אתה נהנה? כיף לך פה? תן כיף למצלמה. בעיה לא ישרול לך. שלום, שלום גם לכם. שלום גם לך, שלום גם לכם. מה אתה צורח? הלו. הלו, הלו. איפה דודה יונה? דודה יונה? בואי. זה. יש טלפון? לא. הכל נשאר רק ליופי. אין טלפון בפנים. אנחנו בדרך ברכבת לאוקספורד סטריט. עדי, מה קורה? אנחנו בדרך לאוקספורד סטריט. זה הרחוב. בוקר טוב. רחוב צ'לסי, לונדון, רחוב מאוד מאוד יוקרתי. רף, הניקיון, הסדר, תראו איזה יופי של ימים, עוגיות, מטורף. תקום לרחוב הזה. זה אנחנו בריג'נט סטריט. ריג'נט. בגלילי סקואר, יש לנו פה את קופידון למעלה. ושוער על הפתחת. מתאם. Only troubles moving to Girls that the position returns me and does me and give it a chance now my hands stop put it back in the jukebox and there we start number one. יצאנו לאיזה
אאוטלט מגניב. מקווה שאני בדרכי לאדידס, אני אמצא את מה שאני מחפש. Yeah, yeah.